אז מה אפשר לעשות איתם בימים כאלו? בימים כאלו... בן אדם לקח משכנתה לפני 5 שנים, 6 שנים, 3 שנים. נכון, נכון, והיא עלתה מאוד משמעותית. היא עלתה, צריך לשנות לו את התמהיל. נגיד איך אנחנו עובדים, סתם לדוגמה, אני לא יודע איך חברות אחרות עובדות. אנחנו מדברים עם הלקוח, מציעים לו כל מיני אפשרויות, שולחים לו דוחות, שאתה יכול לקבל משכנתה כזאת במקום משכנתה הזאת, אלה יהיו התשלומים, ככה אתה תחסוך או לא תחסוך, לא בהכרח שתחסוך בזמנים האלה. בטווח הקצר. בטווח הקצר, אבל העיקר לעמוד בתשלומים, להיות כאילו בתוך, לא לאבד את הדירה, כי פתאום קשה לך לשלם באיזשהו שלב. זה מאוד חשוב לעשות הכל בזמן. אולי אנשים, מה עושים בזמנים כאלה? לוקחים הלוואות, נכון? נכון. עכשיו, ההלוואה היא מאוד קצרה. מה נותנים הבנקים? 5, טוב אם ייתנו 10 שנים. יש בנקים שנותנים גם 15 שנים, אבל לא כל לקוח מקבל את ה-15 שנים האלה. בדרך כלל זה 5 שנים. מה זה עושה? זה בעצם מוסיף להם, דרך אגב, כדי לשלם את אותה משכנתה, הם לוקחים את ההלוואה. אבל הם מוסיפים תשלום חודשי על אותו סכום, ולתקופה מאוד קצרה, זאת אומרת תשלום גבוה. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר. אז אולי להכניס את ההלוואות, זה דווקא עניין של כלכלת המשפחה, זה מה שאני אומר. אני חושב שרוב האנשים שלא מבינים בתחום, בערך כמוני, שהיית שואל אותם על לעשות מחזור משכנתה בימים כאלו, הם היו חושבים רק על האם אפשר לשפר את הריביות, כמו שאמרנו בהתחלה, לא ניתן. ולא על האם אפשר לשפר את התמהיל. עכשיו באמת הסברת לי כמה חשוב לשפר את התמהיל, כמה זה משפיע על היכולת שלך לא לאבד את הדירה, שזה בסוף הדבר החשוב ביותר. נכון. בכל התהליך. נכון.